טריפל ויקנד סייל, רק באתר הוט ורק בסוף שבוע. טריפל מורחב במחיר שלא תמצאו בשום מקום אחר, 299 שקלים לחודש בלבד. ואם כל משפחת זגורי תתאגד לקבוצת רכישה, אה? לא יעזור, כי אין מחיר זול יותר. ואם אני אגיד לכם שעכשיו נציג שלכם בטלפון הציע לי מחיר יותר זול? אין ולא היה מחיר זול יותר מהמחיר בטריפל ויקנד סייל, וגם תקבלו את ההתקנה עלינו וחודש מתנה. ומה אני אגזדר לכם פה כל הלילה? מה? טריפל ויקנד סייל, רק באתר הוט ורק בסוף שבוע. אמצע שבוע לא? לא. ובטלפון לא? לא. בואי לקריין, אתה משכנע, אה? לא מאמין לך בלירה, אבל אתה טוב.